טוב, אז מה קורה חברים? כאן אפר בוקר טוב חדש. אם כבר אפשר לקרוא לי SPRGG, שיניתי שם, מי שלא יודע, ל-SPRGG. זה לא כל כך שינוי משמעותי, אבל יאללה. אני מבטיח לכם, העונה הזאת אני צריך להגיע לתרמיה, אל תדאגו. תרמיה עליי. קניתי העונה הזאת טיר אחד. סתם, לא יודע. היום אני הולך לעבור להגיד לכם מה אתם צריכים לעשות במשימות האלו. טוב, בזה אני לא זוכר. טוב, אבל להגיד לכם בשביל כל מי שאין לו מצניח ורוצה מצניח כזה, להגיד לכם מה אתם צריכים לעשות. בקיצור, היום אני הולך לעשות את המשימה איתכם של מה לעשות. קודם כל ניכנס סולי, לילה. יהיה לנו סרטון די ארוך, אז אני הולך לעשות אתכם את המשימה ולהשיג את זה איתכם. וואי, תראו אותו. אני לא ניסיתי את זה איתו. יפה, נותן לו כפות. וואי, זה מטריל איך שהוא מחייך. אני הכי אוהב שהוא נותן לו כפות. תיקח לו את המפתח וזה. טוב, בסדר. יא, חשבתי לחצתי. בואו נספור כמה סקינים יש לי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, עוד מעט 40. מישהו שואל למה קניתי את האייל? אז אני אגיד לכם את הסיבה. אני לא יודע אם אמרתי לכם את זה כבר, אבל אם אמרתי אז לא נורא תשמעו פעמיים, חכם. נו! לא יודע משהו לא טוב באינטרנט הזה. אירוע שגיאה, מה אכפת לי? טוב, אז עשו לכם לראות את הסיסמה, אז אני שנייה חוזר. טוב, רשמתי. בבקשה שזה יתחבר, בקשוש. אכפת לי, יאללה. איך בתחילת העונה די אהבתי נראה לי את זה. אני חזור עכשיו בסרטון הראשון שלי של עונה 8 שזה. בוא נראה איך הגבתי עליו. אני זוכר הגבתי על ה... שזה, ככה אמרתי. וואו, הנה הפירת סוסה. וואו, וואי, זה. טוב, זה ככה הגבתי. אני כאילו עשיתי איך הגבתי. איך זה עובר לו דרך הכנפיים? זה מוזר. טוב, יש לי עוד 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 טירים ואני מגיע לטיר 100. בואו נראה את כל הריקודים שלי. אני ריקודים לא כל כך בקטע. אני חושבת שיש לי קצת. אז יש לי את הריקוד הזה. זה קיבלתי בחינם. שלום. תראו, זה הריקוד הכי נדיר שלי. טוב, זה קיבלתי בחינם. יא, סוף סוף. תודה. למה יש דרקון בתוך התיק הזה? תראו, יש פה ממש דרקון. אשכרה יש דרקון כזה, נחש כזה, אתם לא שמים לב? מגניב. למה, אבל? אוללה, תראו אותי. גם יש את הפיקקס הזה, מה אתה מתלעסה? לא יודע למה, אבל אני אוהב את הסקין הזה. אפילו שזה סקין אגר, אני אוהב, לא יודע, אני אוהב... יש לנו כאן דחליל מקצועי. היי חבר, איך זה להיות מטומטם? I love you. גם אין, I love you. בוא נלך ל... פרדייס, למה לא? משעמם לי בחיים. לא, רציתי להראות לכם איך מסיימים את המשימוש.
בקיצור, אתם מכירים את הבתים של ה... פיראטים. אז זה בית של פיראטים, נכון? הסוג של זה, אתם צריכים לנחות אפילו שזה די קשה. אתם תבזבזו 10 משחקים מהחיים שלכם. זה לא שונה. בקיצור, אתם צריכים לנחות 10 פעמים על מרג... כאילו 10 פעמים כל משחק. פעם אחת. ואם אני נוחת, אני משלים משימה. רואים? ככה משלימים משימות. ואתם תקבלו את הגליידר, אני מתאבד. אה, מזה מרתתי? טוב, ממילא, אני עכשיו הולך לעשות את זה הרבה פעמים. אז הולך להיות סרטון די ארוך, נראה לי, ואחרי זה אנחנו הולכים לשחק עם הגליידר הזה. לא לדאוג. עם הגליידר הזה אנחנו הולכים לשחק. לא אין לי כוח, אני פשוט רוצה להשלים את המשימות האלה. זהו. רואים? עכשיו עלה לי. טוב, אני כבר השלמתי את זה. אני שכחתי, אבל מה עושים בזה? זה פשוט... פשוט השלמתי את המשימה. רוב הסיכויים שאני אקבל את הריקוד הזה, זה ריקוד די חמודי. איפה הייתי? כן, ולהראות לכם את הריקודים הנדירים שלי. הייתי בריקוד הנדיר הזה. וואו, תראו איזה נדירות הוא. איזה נדיר. טוב, יש לי זה. זה מעונה 7. זה מעונה 7. זה מעונה 8. זה מעונה 7. זה מעונה 6. זה מעונה 7. יאללה, אותו דבר, אותו חיים. יאללה, בוא נעשה את זה עוד פעם. אני אוהבת על זה שהוא נמר. נינג'ה נמר. לומר לך את האמת, אני מאמין לתיאוריות האלה ש... תרמיה, שני תרמיה, אתם חברים. הנה שני תרמיה. מה אתם עוזבים אחד את השני? אהבה, כנראה לא תהיה לעולם. סתם, סתם, זה מתחיל. אתם יודעים כמה תרמיה היה לי אי פעם? אחד. הסקין, הסקין זה אייס קינג, זה הסקין היחיד שהיה לי, כאילו, של תרמיה. טוב, בוא נראה איפה יש את הדברים האלה. כאן יש אחד, סוג של שם. בוא נסמן איזה שתראו את זה. וואי, האוטובוס הזה מסתיר. תודה. הבית פה ליד, מי שרוצה. אתם יכולים ללחוץ באותו מקום. במשחק אחר אתם יכולים לנחות באותו מקום, ממי שלא יודע. בקיצור, כנראה במשחק הזה אני הולך לקבל את זה איתכם. לא יודע, היה לי משעמם בחיים, אז רציתי לעשות את זה. וואלה, תודו אבל שהשילוב הזה, מה זה יפה. זה עכשיו נראה ממש כמו דרקון. תודו. זה עם הכנפיים. או, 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 וואי, כמה דמג'. טוב, יש לי עוד 4 משחקים מסכנים ולשחק, טוב, רוב הסיכויים שאני גם מקבל את הסקין הסודי. סקין סודי היה לי אי פעם רק אחד, שזה היה... אני קורא לו פייר סקינג. סתם. סקין. עשיתי זה עם חבר. ואין לך... סתם, סתם. לא פשעני. בקיצור, תראו איך הוא פותח טבעה. לא מבטיח החלק האחורי שלו נראה, זה לא נראה ממש טוב, כפי שאתם רואים. מתחת לזנב יש לו את ה... לא בא לומר את המילה. מה זה? מה זה? זה סתם יפן. מי רוצה את זה? מי? מי? מי שרוצה לקבל את זה, אני יודע מה אתם שומעים. אני כבר יודע את ההתקפות. אתם צריכים להישאר עד טופ 10. חברים שלכם, בלי להערים. זה באמת המשימה, ופה אתם תצטרכו לעלות על 4 על 4 תותחים כאלה שיש במשחק, בכל משחק, או במשחק, באותו משחק, או במשחק, משחק, משחק, איך שקוראים לזה. בקיצור, זה הטיפים שלי, סם. זה באמת חייב להיות ככה. מר שיבולת, מי שלא מכיר אותו, זה אחד מהיוטיוברים האהובים עליי, שהוא עושה משימות שבועות. אני, מי שלא יודע, אני עושה את המשימות בעזרתו,
וגם בעזרת יוטיוברים אחרים, אבל במיוחד לרוב בעזרתו. לא אומר לכם את האמת, בעונה 6 הייתי באמת נגר בכללי. אתם לא מאמינים? איזה כיף לך, יש לך אותו. גם לי ש... איזה כיף לך, יש לך את הריקוד הזה. שענה. בקיצור, בוא נלך. איפה יש את הבתים האלה? וואי, מה זה הבאג הזה? תראו איך הדברים נראים. טוב, מה אכפת לי. טוב, בוא נלך לאותו מקום שהלכנו קודם. שמעתי מישהו. אני חדוף. סתם. שעה שקרה. 12 בלילה. לא, עוד מעט אחד בלילה. ואני עדיין ער. אתם יודעים למה? כי אני מעדיף לומר לכם את האמת, ללכת לישון יותר להיות כאילו ער. כי אני מעדיף לקחת את הזמן בחופשה הזאת. אתם לא מאמינים מה נתנו לי ומי שם על בית ספר. אתם לא מאמינים ויצאתי גבר שלא עשיתי את זה. אמרה להנגיד נתנה לנו מיצב לחופש. ממש. מיצב, היא נתנה לנו לתרגל לחופש. היא נתנה לנו גם עוד איזה מבחן לחופש. והמורה למתמטיקה נתנה לנו 16 עמודים של, לא יודע, חזרה למבחן שאחרי חופשה. אני שונא להיות בכיתה ה', כי יש לנו הרבה מיצבים. טוב, מיצב בעל קצה הלשון, עבר בסדר. בסדר, מה אכפת לי מהבית ספר? מי אכפת לי מהבית ספר? אין מישהו בעולם, אפילו החנונים בטח עושים את זה כאילו הם אוהבים בית ספר. זה יפה. מה זה השדונים האלה? טוב, קניתי אותה. לא הבנתי! כאילו כבר קניתי אותה ואני צריך ללחוץ כאן וזה מראה לי את הוויבה. אתה רוצה שנקנה? אוקיי. בחלומות הלילה שלכם. גם אין לי כסף בכרטיס. יש. אוקיי, עוד 3 משחקים או 2, לא זוכר. אז יהיה לנו את המצנח הזה. 12 דקות בוזבזו. על הדבר הזה, השעה עוד מעט אחד, עוד 4 דקות. אני מרגיש חולה. סתם, צוחק. חברים, אם נשארתם עד כאן ואתם גברים שאתם נשארים בסרטונים שלי, תנו בלייק וירשמו לערוץ. ממש עוזר לי. בקיצור, היי, בן דודי היקר שמונמון. מה שלומך? אני אדום כמוך. בלד. בלייד, פה לפה, סמפה, אתה גנבת לי את כל כספי שעבדתי על חיי. יאללה, בוא נראה לאן נלך עכשיו. טוב, אני הולך לאותו מקום כאן. אוטובוס אל תסתיר לי, אני רוצה לסמן כאן. יש לך בעיה שאני רוצה לסמן בדיוק? אוטובוס מסכן? יופ. קיצור, אני שונא את האיכות בפלאפון, תראו איזה איכות גרועה. זה איכות הכי... מה זה טרלטורים האלה? אני לא יודע לדבר על זה. שנייה, אני נחת ואחרי זה בא לי לראות מה שלום הטרקטור. אתם יודעים מה? בוא נשאר במשחק הזה קצת. 8, יאללה. קצת במשחק, קצת. לא צריך למות. אתה יודע מה? יאללה, בוא נמשיך את המשחק. למה לא? מה זה הטרקטורים האלה? כאילו, אני מכיר אותם, אבל למה הם עומדים שם בשורה? קדימה, פני... יש פה משהו? ידעתי. תמיד יש פה משהו. שוטגן! אם יש פה... לא. שוטגן... לא, לא, אם הייתי לוחץ על זה בכוונה. תודה. זה הדבר הכי טוב שמצאתי עד עכשיו. בגורטאה הזאת. ממתי במפה שלווה... יש כאילו נשקים.
רובים, כאילו, סתם ככה, מי זרק את הרובים האלה? מי יצר את הג'וקים האלה? מה? אתה נלך ללוטלק, שם מתים הכי הרבה. אז זה כמובן שאני הולך לשם. מי שחושב שפלאפון זה קל, אז זה ממש לא קל. סתם. מי שמומחה יודע, אז זה קל לו. אני לא כזה משחק הרבה בפלאפון. אני שיחקתי איזה 5-6 חודשים, ויש פה מישהו. הולך להיות לי קיל טרי, קיל טרי. הוא נהרג. מי רצח אותו? אוללה! כאילו למה שעדיין את הטרקטורים האלה אם אנחנו בסולו? זה די מטומטם. בואו בואו, אתה החבר האמיתי שם. מפת אוצר יש לי בעיה. רגע דש, זה היה דיגל? לא נכון, זה דיגל. לא! מה, אין לי כוח להיות בסלמת הזה. אני רוצה אותה. לא, לא, למה דווקא משם? אני אלך לשם, אני אלך. למה יש אוטובוסים כאלה? אנחנו בסולו, למען השם. סולו, אתם יודעים מה זה סולו? סולי לילה? או, אני הולך לפגוע בו קשות. תלוי איפה הוא. מה הכל שם מתחבא? טוב, ניקח שוטגן. כן, דווקא עכשיו אתה. איך זה לא פגע? יש פה מישהו. ידעתי. אוללה, זה כזה עצוב. ככה ידעני הטבע. ככה ידעני הטבע חיים. טוב, ממילא רציתי למות ברוונה, לא שמעתם את זה ממני. עכשיו, אחלה, 1 בלילה, אני הולך להישאר עד 3 בלילה, מה נראה לכם? שאני עייף? בכלל אני לא עייף? אני הולך לקחת את הכיף שלי לישון עד... הוא עוד מעט אני אקבל את המפנח? עוד שנייה. טוב. מוני כמה משימות נשארו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. איך? יש לי 15 משימות להשלים, ואני מקבל את הסקין הסודי, 15 משימות. אתם יודעים כמה זה קצת? אתם יודעים איזה רוגע שאני ארגיש, שאתם מאמינים. אני פשוט אגיד כאילו, Oh my God. שאני אקבל תסכיר לעשות דוי כי אמרו וואה, למה נראה לכם? מה אני אגיד עוד? אני אגיד מה דעה הלצה לא משנה איזה יפי אתה! תאכל את הלב הוא לא פגעתי לך בלב סליחה, אני חייב לפגוע לך בלב הבנתי שאתה זומבי דוחה איו, בא לי להרוג אותך את הדיקה איו יאללה, עוד פעם, אתה יודע מה, אני אמשיך את המשחק, ממילא מה אני כבר אעשה בסרטון הזה. זה כאן. אתה יודע מה, אני אמשיך את שני הסרטונים האלה, יאללה. הופ, הופ, שוואלי, שוואלי. לוטלק זה באמת יותר, כבר בלוטלק יש יותר אנשים מטילטד. לפחות ככה אני חושב. סתם. טילטד היא אחד מהמקומות שהיא הרבה לוט. לא. לוט לייק היא אחד מה... באמת, נשבע לכם, היא אחד מהמקומות עם הכי הרבה לוט. שמתי לב שאני הולך לפה כל הזמן. יאללה, לטאה חמודה שלי. מי שלא יודע, הלטאה הזאת, הדוחה והדוחה הזאת, זאת מי שיצא... יופי, עוד אחד, ואני מסיים את הדבר. היא זאת שהיא הייתה בביצים בעונה זה. כך וכך. מה פחדן אחד? תודה. אני הייתי חייב להרוג אותך, אין מה לעשות.
אנחנו ברברים שצריכים להרוג אחד את השני. טוב, עשיתי לו שלום והלך. איזה מין בוגד אתה. כולה עשיתי לך שלום, מה, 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 מה? כולה צפית בי ואמרת לי לעצמך. מה נבחר? לא, עוד פעם, עוד פעם, איזה כיף לי. פעמיים ברצף. את זה אני לא צריך. סדר לוט? מה, לא הולך לסדר לוט. אומר לכם שאני אומר אני אפס בסדר. ככה, נכון? אם אני טועה, תחשמו לי עכשיו בלגובות. תכתבו לי אפס. ואני יודע שאני טועה. טוב, לוטלק, אני הולך אליך. יש בחליל הרבה לוט. כן, רציתי לראות מה זה השורה הזאת. יש פה מישהו צונח. מחפתי. טוב, מה זה כל התחפורות האלה? מצטער ראש הממשלה, אני צריך להרוס לך את כל זה. כי אני לא תהיה לך להרוס את כל הזה, למה נראה לך? אני אוהב את האדמה רכה. בעלת בעלת האובי, שאני אפילו לא יכול להרוס אותה. דווקא ברזל אני יכול להרוס. אדמה? לא. נכון? זה הגיוני מאוד, אני אהרוס לכם גם את הטרקטור. זה ממילא לא בונה, אז למה אני לוקח? אני לא אחד שבונה. אני, אם אני אתרגל, אני אוכל זלביות בלער. הדברים האלה לא נותנים. טוב, נראה לי הם הולכים להיות עניים בלי טרקטורים, כי אני הורס להם את הכל. ממש את הקולות האלה. יאללה, בוא נרצח את הטרקטורים, יש פה גם מגזים שעושים מברזל. יש לנו כאן שירותים של גברים. תשתינו מאחורי עץ. מי צריך שירותים? יאללה, נו. בוא נרוס פשוט את הכל, יאללה, יאללה. כמה זמן? תראו כמה חומרים כבר יש לי. 400, עוד מעט 500. 500 זה הגבול הסופי. עוד של מתכת. כל זה נתן לי 400 מתכת. זה החומר הכי טוב, מתכת. מתכת זה החומר פה הכי טוב, אני רציני איתכם. לוקח כמה מכות. יש לי גם טראפ, זה הטראפ האהוב עליי. כי הוא מוריד לפחות איזה 80 HP. טוב, אני אשכח מזה שזה קרה לי. טוב, אני צריך לחשוב על הצד החיובי, עוד אחד ואני מקבל את הגליידר. יאללה, בוא נראה. כן, יש לנו עוד אחד ואני משיג את הגליידר הזה איתכם. הגליידר הזה. אני אשים גם את הפיראט. איך, הנה עד מחורת. סתם. הפיראט הוא כחול, כי זה הצבע אחד מהאהובים עליי. סתם, זה הצבע הכי אהוב עליי. שמתם לב, משום מה דווקא... לא משנה. סקין סודי, סקין סודי. אני כל כך אוהב אותך, אתה נראה ממש כמו אומגה קצת, כמו אומגה, מזכיר לי את אומגה, וקצת כמו הבלק ניינט. הראש שלך מזכיר לי את הבלק ניינט. הסקין האהוב עליי. אחד מהאהובים עליי. אפשר לומר... סקינים שהם שחור, אני אוהב. רציני אתכם, כל סקין שהוא בצבע שחור, אני אוהב אותו, לא יודע למה. אני אוהב שחור. גם. שחור, משהו כזה שחור. אין פלא שאני אוהב את אומגה ואוהב את בלק נייט.
wollte das Skin so. אוי לא, הסקין הסודי כבר נסוג... מה? איך זה עבר לי פה? חברים, אני עכשיו הולך לקבל את הגליידר הזה איתכם. ואחרי זה אני אסגור את הסרטון הזה, כנראה תפורסם. שמתם לב, אני כבר איתכם. 25 שעות. אני לא עובד. או, זה הפיקקס הכי אהוב עליי. וואי, נשבע לכם, זה הפיקקס, הפיקקס אחד מהאהובים עליי. וואי, מה יש לי עם כל הזמן? זה הכי אהוב עליי, זה הכי אהוב עליי, זה הכי אהוב עליי, זה הכי אהוב עליי. סורי, עוד נהיה, הערתי את אחי. אני אשתוק לפעמים. יאללה, נו, נו, אני חייב למצוא את הבתים הקטנטנים האלה. חבר שלי אשכרה קנה 16 טירים ומה אכפה לו ריסה? הוא אשכרה קנה 16 טירים והוא מתפלא על זה שהוא עקף את חבר שלי השני. עשיתי על המתיחה מי שלא רוצה, קוראים לו ארל. קיצור, אני לא מאמין. למה אפי גיימס היו חייבים לעשות את החלק האחורי ככה? איו. טוב, זה המשחק האחרון שלנו, אני עכשיו אשתדל באמת לשחק יפה. כאילו... מה אכפת לי? תודה! השלמתי את המשימה, אה? לא! אין עכשיו את זה, אין. אין, למה, למה? מישהו נחת איתי 100%, 100%. תודה רבה. כן, דווקא הרבה הזה. תודה, תודה. דווקא הסנייפר הזה. דיגל, למה? למה העולם כזה אוהב אותי? אני אצלמי אתכם, למה? אני אוהב את זה. אני שומעת פה הליכות, אתם פה בסוף. וואי, זה לא נראה טוב איך שהוא שוטל. שוטל. מישהו עם זה. טוב, דיגל זה באמת הרובה הכי טוב שעכשיו יש לי. שקט. נהיה פה שקט. אתם יודעים מה? צופים, מי שצופה בי עכשיו. מי שרוצה לבחור שם לערוץ, עכשיו מוזמן לכתוב לי בתגובות שם ואני אבחר אחד מהשמות שלכם, שלכם. ומי שהכי יצוחן בעיניי אז אני אבחר אותו. טוב, איפה כל האנשים כאן? שמתי לב. טוב, זה די מוזר. שכחתי שיש לי את הפצצה הזאת. טוב, זה באמת הלך עליו. הלך עליך, מסכן. מסכן. מה? לא זז. טוב, יש לי קיל. אכפת לי. הוא גנב לי את הקיל. עד שבזבזתי עלו. תודה. שאני אקבל פה משהו. זה. אין לי כוח לחפש את המפה, אז יאללה נשים. זהו, זה הרובים היחידים שאני איתו. זה,
Tiens, soda. Là, moi, faut y remettre mais faut y remettre non mais pas. איך יצא לי במשחק סולו? זה וזה. מה הסיכוי? וגם את זה. אוי אוי אוי. הולכים לי... טוב. אף אחד לא בא לפיתיון שלי. איך אפשר שלא לבוא לפה? טוב, נשבע לכם הולך להיות לי פה הרבה קהילים. מי לא ירצה לבוא לפה? ככה, פשוט באים, נשק, מתים. פשוט, פשוט ובקר. שווה לי איתו, אני אשמור שני... או, ללה. מה? כולם פה מתים. טוב, בוא נוביל אותו. אה, לא בא אחרי. הוא בא לעשות סקיל בסטייל. אז איפה אתה? נו. נו, אני נחמד, אני רוצה רק להרוג אותך, מה הקטע? אה, הוא לא מבין שום דבר. לא! טוב, נו, בוא נסתכל עליו. בוא נראה איך הוא נתפס בטראפ. אם הוא נתפס, זה באמת צחוקים. לא, נו, לך לשם. הוא דיגל, הוא עכשיו מסתכל. לא, נו, לך לטראפ. בבקשה, בבקשה, כן, כן, כן. כן. הוא הולך לטראפ. לא. לא, שונא אותך. שונא אותך. נו, בבקשה לך לטראפ. בבקשה. וקיל. אני לא הייתי פוגע את זה. אה, הוא סתם יש בדברים שלי. מה? איך יש לו סקרים? איך יש פה סקרים ודברים נדירים? זה סולו למען השם. איך? טוב, אני עכשיו הולך לעקבות ההוצאה. אה, לא. אשכרה לא לקח הצער. כן. אל תדאגו, אני הולך להסתכל עד שהוא הולך להתעסל. אכפת לי, עד שהוא מת, אני מסתכל. אחרי זה אנחנו נראה מה קיבלנו, גם עצמו. אתה יכול בבקשה ללכת לטראפ, כי זה כיף לראות את עצמו. לא, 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 לא עכשיו. אה, יופי, תודה רבה למי שעכשיו יורה עליו. תלך לשם, הולך לבניות. נו, כולה תתמוד במשחק, מה? מה תגדיל? כאילו, למה לא צריך לבוא? 100% הוא הולך למות. או שהיריב הולך למות. זה אחד מהשניים. הם אומרים, השלישי לוקח. אם מישהו אחר יבוא ויערוב לשניים. למה כולם חייבים לבנות בפורטנייט? זה לא כזה כיף. כאילו המטרה זה גם להרוג וכאילו... זה מוזר. או, או, אין לי פוגע, זה... וואי, זה יותר טוב. יצא מה זה טוב. לא, הוא לא, הוא לא, הוא חי.
נו, מתי אתה תמות? בואי נראה אותו חמץ. נקמה. כמה כלים הוא? חמש. מסכן. מסכן. עשי שלי זה שמונה. עשה. נו. ביטלתי. נו, לא הולך. למה? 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 הוא טופ 14? איך זה עבר כל כך מהר? מה? קונה את גולי למפה. למה זה לא חזי למפה? נו, מתי הוא הולך כבר לצורפים? טוב, אם הוא הולך עכשיו לפי הזון, אז זה... הוא עדיין בלוטלק. הולכים, הוא הולך למות, הוא הולך למות. הולכים, צולפים בו. כן, הנה, יש שם מישהו. איפה שהבני, איפה שהתחפורים בנו. הרסו כבר. טוב, אני עושים את זה מהר. בא לראות אותו מנצח בגרשיים. שזה אומר להפסיק. שעה כבר אשכרה אחד ו... מה אתה בורח? אין פלא שאני מת, כי אני כל הזמן נלחם. אין פלא. אני הולך לקרבות. הוא מת, יש לו מיניגן, נכון? זה מיניגן? טוב, אין מצב שהוא מצליח אם זה מיניגן. טוב, הוא מת, הלטאה מתה. הלטאה מתה. או, זה קרה לי פעם, זה קרה לי, אני יודע לכם, זה קרה לי. או, איזה מטומטם, הוא שם את הטראפ. טוב, הוא הולך למות מהזון, איזה כיף. שלי, למה אתה לא הולך? למה? לא, אל תיקח את האוטו, אל תיקח את זה. לא, אל תיקח. טוב, אין לי כוח. בקיצור, מקווה שנהנתם, אבל אנחנו, כפי שהבטחתי, אנחנו הולכים לחכות לראות מה קיבלנו. אני יוצא את העיניים. סתם, קיבלנו את המצח. אני יוצא עיניים. אוללה. אוללה, קיבלנו... מה, הוא יכול להשתפר? בוא נראה, אם זה משתפר למשהו מגניב, אני משתגע. טוב, איפה זה? יפה. עדיין יפה. טוב, אני בטוח שאני אקבל את זה. שאני אהיה עם שני אלה, ואני אעשה דברים. אני אוכל להראות לכם, אני אעשה את זה איתכם. סרטון די ארוך. איפה הזה של... אה, איזה... קיצור, נתראה בפעם הבאה, יאללה, ביי.